חודש זה טוב לכולם, ולבנות עוד יותר טוב מלבנים. ככה כתוב בשולחן ערוך, שראש חודש מותר לעבוד, לכתוב, לעבוד. אבל נשים שנהגו לא לעבוד, זה מנהג טוב. יש שנהגו לא לעבוד בכלל, יש שנהגו לעבוד קצת, קצת כן, קצת לא. זה מנהג. אתם עובדות בראש חודש? כן, הולכות לבית ספר בראש חודש? בטוחות. ולומדות כמו שצריך. על כל פנים, יש כזה, נשים נהגו, חלק מהמלאכות כן, חלק לא. ולמה? כי ראש חודש זה חג של נשים. ולמה? כי לא חטאו בחטא העגל. חטא העגל, חטא קשה, חטא נורא, ונשים לא חטאו. אמנם כתוב שהגברים לקחו נזמי נושותיהם. נו זהו, אבל אנשים לא רצו לתת. זה היה הרעיון של אהרון, שלא רצה לעשות חטא העגל. אז הוא אמר, תיקחו נזמי נושותיכם, ואנשים לא יסכימו לתת, אז לא יכול לעשות לעשות את העגל. אבל הגברים לקחו בכוח, תלשו בכוח את הנזמים ועשו את העגל. ואנשים לא חטאו בחטא העגל. גם חטא המרגלים, אנשים לא חטאו. גם במצרים נשים לא חטאו. זה נקרא נשים צדקניות. נכון? אין הרבה נשים רשעות בתנך. יש גברים צדיקים, הרבה, ויש גברים רשעים. ויש מלא נשים צדיקות, נשים רשעות, מי אפשר למצוא? נשים צדיקות, שרה רבקה, רחל ולאה, ויעל, ודבורה, וחנה, מלא. אבל נשים רשעות, זרש. זה גויה בכלל. עתליה. זה גם גויה. מי יש עוד אישה רשעה? מי? היא זבל. היא גם זבל זאת, היא גם גויה. היא זבל. אי אפשר למצוא. אי אפשר למצוא. נשים, יש גם נשים רשעות, לא אמרתי שלא, אל תתחצי. אבל הרבה פחות. נשים צדקניות. נו, ברוך השם, ברוך השם. לפחות חצי עם ישראל נורמליים. נו, זה כבר משהו. נכון, אח שלך הוא על הקרשים. לא תמיד, אבל לפעמים. אם כן, נשים לא חטאו בחטא העגל. ודאי אתם רוצות לדעת מה זה חטא העגל. מה באמת אבותינו חשבו שהעגל הזה מזהב שהם עשו כרגע? אז העגל הזה הוא שהוציא אותם ממצרים? באמת? באמת בא למצרים עגל זהב? עשה בה או אמו או לא יודע מה? וניגש אל פרעה ושכנע את היהודים? ומה פתאום? לא היה שם שום עגל. אז מה הם חושבים? איך הם אמרו? אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו אותך ממצרים. נו באמת, חוטים כן, אבל לא טיפשים. לא. זה בשביל לעבוד את השם. לעבוד את השם. יש הרבה דרכים איך לעבוד את השם. יש שבת, יש כשרות, יש ציצית, יש תפילין, יש בית כנסת, יש ספר תורה, ויש עגל. עגל. במקום ספר תורה, עגל. ככה אנחנו נעבוד את השם. כי אנחנו, ככה כותב רבי יהודה לוי בספר הכוזרי, אנחנו לא יכולים ככה באוויר מופשט, לא רואים אותו. רוצים משהו. אז מישהו מנשק את המזוזה, הוא יודע שלא מנשק את הקדוש ברוך הוא, אבל מנשק משהו שקשור לקדוש ברוך הוא. כמו שאת נוסעת לקייטנה, מקבלת מכתב מאמא שלך, אז את מנשקת את המכתב. את יודעת שהמכתב זה לא אמא שלך, אבל קשור. אז לכן אמרנו, נעשה עגל, כי עגל זה כזה שור צעיר, מלא כוח, וצריך להיות כמו שור, לעבודת השם ולהתאמץ ולרוץ. יש שבטים שנמשלו לשור, שבט יוסף בוחר שורו הדר לו. אז אמרנו, הנה אנחנו
נהיה כמו שור צעיר. הרבה פעמים יש השוואות, נכון? היה רץ קצבי, וגיבור קריה, ואז כנמר, וקל כנשר, וללמוד צניות מחתול, וגזל מנמלה, ודרך חץ מתרנגול. אז נלמד משור צעיר מעגל. נו, אז להם תגידו, נו, זה רעיון טוב, מה הבעיה? לא. זה רעיון רע מאוד. כי פה זה דבר מאוד עמוק. ריבונו של עולם רוצה שנעבוד אותו, אבל אנחנו לא נחליט איך לעבוד אותו. זה יפה מאוד שרוצים לעבוד אותו, אבל הוא רוצה שנעבוד אותו בדרך מסוימת. זה כמו חברה אומרת לך, את אומרת, למה אי אפשר להביא לך מתנה ליום הולדת? תביא לי אלבום בולים, אני אוהבת בולים. אז בת, את באה, את אומרת, במקום להביא לך אלבום בולים, הבאתי לך מתנה 60 כלבים. אבל היא לא רוצה 60 כלבים. זה לא מעניין אותה. לא, אבל זה מתנה. היא זה מתנה. אבל אל תתני לי מתנות מה שאני לא רוצה. אז הקדוש ברוך הוא, יש מתנות שהוא רוצה, יש מתנות שהוא לא רוצה. לפעמים אדם לא יודע איזה מתנה לתת לקדוש ברוך הוא, כמו הילד שלא ידע להתפלל, אז הוא שרק בבית הכנסת. טוב, טוב, טוב. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני לא רוצה מתנה כזאת, ואני רוצה מתנה כזאת, אז למה אתה מביא לו מתנה אחרת, תודה רבה, ממה שהוא רוצה? למשל, בתוך בית המקדש, נכון, יש כזה מצוירים, פני נשר, פני אריה, הוא רצה. אז הוא רצה, אנחנו נעשה. אבל הוא לא רצה. אנחנו לא יכולים להמציא דברים. יש לו משל על זה מפורסם, רבי יהודה לוי. משל הכסיל והתרופות. כסיל טיפש, תלמיד של הרופא. הרופא נסע לחופש, והוא הרבה אנשים חולים. אמרו, כואב לנו פה, כואב לנו שם. הוא נורא ריחם עליהם, חילק להם את כל התרופות והרג את כולם. אז זה ילך לבית הסוהר. אמנם הוא לא רצה לרצוח, יש לו רצון טוב, אבל זה לא מספיק רצון טוב. אי אפשר סתם ככה לחלק תרופות. אז גם פה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה עגל זהב, אז אנחנו לא עושים. אנחנו לא ממציאים דרכים איך לעבוד את השם. הרבה פעמים יש חשק להמציא דרכים איך לעבוד את השם. לא מרוע לב, לא. מטוב לב, מאהבת השם. יש לי רעיון איך לעבוד את השם. טוב, לפעמים יש רעיונות טובים, אני אכתוב לו שירים. לא, זה דווקא הוא אוהב. אני אוכל מצות בסוכות. זה הוא לא צריך. לא צריך מצות בסוכות. אני נשב בסוכה בפסח. לא. לא להמציא דברים. הלוואי נעשה מה שאנחנו צריכים. צריך להיות ענב. אי אפשר לומר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי לעבוד אותך ככה, אבל אני יודע יותר טוב ממך איך צריך לעבוד אותך. ולכן אני אחליט לבד איך לעבוד אותך. מה, זה חוצפה הדבר הזה? זה גאווה? זה התנסות? אדם צריך להיות ענב. אתם יודעות מה ענב בעולם? איפה יש תופעת טבע של משהו ענב? נו, הירח. הירח הוא ענב. השמש בגבורתה, איזה גלגל עצום, אדיר. מלא אור, מלא חום, שורף את הכל, לפעמים הוא משזף את הכל. זה משהו גדול, השמש. זה ממיליונים של חום, של אור. הירח הוא כזה קטן, הוא כזה חיוור, הוא לא מסנדבר, אבל הוא מועיל הרבה. הולכים בלילה, בלי ירח, בלי תורת גדר, נתקלים. יש ירח, לא משוויץ, לא עושה רושם, קטן, מועיל. בהתחלה, את
אתם זוכרות, בבריאת העולם היו שני מאורות. כתוב שהשם ברא את שני המאורות, ואחר כך כתוב המאור הגדול והמאור הקטן. איך זה היה? זה שני מאורות או גדול קטן? לא. בהתחלה היו שני מאורות גדולים, אמר הירח, אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד. אי אפשר שיהיו אותו דבר. כמו שני מלאכים במדינה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני ממעט אותך. אמר הירח, אבל אני עשיתי דבר טוב. אז למה מייתו? אמרתי דבר טוב, למה מייתו אותי? טוב, אמר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל יהיה לו לוח על פי ירח, ואמר עוד כמה דברים. אנחנו, עם ישראל, הלוח שלנו הוא על פי הירח. גם הירח וגם השמש. אצל הנוצרים, למשל, זה רק שמש. יש שנה, 365, מחולק לחודשים בלי קשר עם הירח, וככה זה, רק שמש. המוסלמים, זה רק ירח. ולכן, הם סופרים 12 חודשים, שנה, 12 חודשים, שנה. אז כמובן, לפעמים יוצא להם חודש מסוים בקיץ, לפעמים בחורף, יש להם חג רמדאן שהם צמים. אז לפעמים הרמדאן שלהם זה בקיץ, הם צריכים לצום עד 8 בלילה, ולפעמים זה בחורף, הם צריכים לצום עד 4 אחרי הצהריים, מטייל בשנה, כל החיים שלהם מטייל, אומרים להם, מה זה פה? חיים מטיילים, חגים מטיילים. אומרים, זה רצון אללה, אז מה אכפת לכם שטעים מטיילים? בסדר, שחגים שלהם יטיילו. השנה שלנו היא שמש ירח. כלומר, שמור חודש האביב. אנחנו דואגים שפסח תמיד יהיה באביב. אז כיוון שיש הפרש שנת שמש 365, שנת ירח 355 בערך, יש הפרש 10 ימים, אז כל 3 שנים, חודש נוסף, כן, חשבון ארוך. ומתאימים את הירח, עוד חודש, פחות חודש. שנת ירח, שמש ירח. הירח הוא כוכב צנוע וענב. הוא לא מסנדבר, הוא מאיר בלילה. זה מספיק. ולפעמים הוא לא מאיר. כן ירח, לא ירח. התחלת החודש אין, באמצע החודש יש, וכן הלאה. עולה יורד, עולה יורד. זה כמו עם ישראל. גם אנחנו ככה. עולים יורדים, עולים יורדים. פעם היינו במצרים, רע מאוד. חגר יצאנו מצרים, הירח שלנו התחיל לזרוח. חגר הגענו לארץ ישראל, ברוך השם, היה טוב, ירח מלא, כמו בזמן שלמה המלך. חגר התחיל לרדת, וגלות וחורבן, ליקוי הירח, אין לנו ירח. הכל חשוך, הכל עצוב, החושך הנורא של הגלות. כשעושים קידוש לבנה, אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים. נשים לא עושות קידוש לבנה. אז אני מגלה לכם מה אומרים שם. אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים. ורוקדים. למה רוקדים? לרקוד זה תמיד טוב, אבל לא כל מצווה רוקדים. למה רוקדים? ולמה אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים? מה זה קשור? בכלל אתם יודעות איפה כתוב הפסוק בתנך דוד מלך ישראל חי וקיים? אתם לא יודעות, זה טוב, כי אין פסוק כזה. אז זה טוב שאתם לא יודעות. זה בגמרא. זה היה קוד סודי. הגויים, הם אסרו עלינו לקדש את החודש. ידוע, עדים רואים את החודש, באים לסנדרין, באש ובמים, ואומרים לסנדרין, ראינו ירח, וסנדרין אומר, ראש חודש. והעדים האלה סיכנו את נפשם, כי הרומאים היו עוצרים אותם, תופסים אותם, הורגים אותם, מעכבים, כדי שלא נוכל לקדש ראש חודש, כי אם אין ראש חודש, אין חודש, אין חגים, הכל בלגן. והעדים, הם היו מעבירים אחד לשני לפעמים, לא כל אחד היה הולך ברגל 100 קילומטר, אז הייתה להם מקוד סודי. כמו שמרגלים, יש להם קוד סודי, הם לא אומרים, מחר מתקיפים בשמונה את בסיס חיל הים של האויב, הם אומרים מחר בשמונה אוכלים סנדוויץ' שמן, ומבינים שזאת הכוונה.
אז היו, מילת הקוד הייתה, דוד מלך ישראל חי וקיים. וזו הכוונה, ראינו את הירח. אבל מה זה קשור לדוד מלך ישראל חי וקיים הירח? כי אנחנו בגלות, ועושים לנו צרות. פעם היה לנו דוד מלך ישראל, הייתה לנו ממלכה, היינו שמחים, ועכשיו אין לנו, אנחנו מסכנים. אבל לא להתייאש. יחזור לנו דוד מלך ישראל חי וקיים. הוא לא מת, הוא חי, הוא קיים. נחזור לארץ ישראל, ותהיה לנו ממלכה, תהיה לנו עצמאות, ברוך השם. מאז קום המדינה, אנחנו עצמאים. לא אמרתי שאריק שרון הוא כבר דוד מלך ישראל חי וקיים, אבל אשרינו שיש לנו ראש ממשלה, גם אם אנחנו לא שבעי רצון בכל מה שהוא אומר. אבל לא, לא בריטים ולא טורקים, אלא ראש ממשלה שלנו וכולו. זה כמו ילדה, יש לה אמא רעה. יותר טוב שיהיה לך אמא רעה מאשר תהיה יתומה. את יודעת מה זה להיות יתומה? לאמא, לפעמים צועקת עלייך, לפעמים נותן לך סתירה, לפעמים... לא נראה, לא נראה. העיקר שכשתהי אמא לא תעשי דברים כאלה. וכן, לא נורא. אז זה יחזור. ולכן יחזור דוד מלך ישראל, ואנחנו רוקדים ושמחים על מה שיהיה לנו בעתיד. כי עם ישראל הוא נמשל הירח. הגויים הם לא ירח. הגויים הם כמו שמש חזקה, ואחר כך נעלמים, נופלים. איפה המצרים שעשו לנו צרות? הלכו. איפה הבבלים שעשו לנו צרות? הלכו. איפה פרס מדיים עם צרות? הלכו. איפה יוון? הלכו. איפה רומא? הלכו. איפה ספרד? הלכו. איפה טורקיה? הלכו. איפה רוסיה? הולכים. איפה ארצות הברית? ילכו. ואנחנו פה. אנחנו פה לנצח, אנחנו קבועים. גם אדם פרטי בחיים שלו, החיים שלו דומים לירח. לפעמים את מתעוררת בבוקר במצב רוח טוב, את שמחה, קמה על רגל ימין, הכל טוב, הכל מאיר. את מחייכת לכולם, עוזרת לכולם, מצליחה בכל. ולפעמים הכל מתפספס לך. קודם איבדת את התיק שלך. אחר כך שברת את השעות, אחר כך פספסת את האוטובוס, אחר כך הלבת חברה בטעות, אחר כך חברה אחרת ברוגז איתך, אחר כך התעצבנת על אבא שלך. כל כך הרבה צרות על אדם אחד ביום אחד, הכל חשוך. לא נורא, לא נורא. עוד יום, עוד יומיים, זה יסתדר. זה כמו הירח. לפעמים הוא מלא, לפעמים הוא ריק. אין ירח, אור חושך, אור חושך. ככה חיי האדם. חיי חתול לא. חיי רשע לא. חיי אדם ריק לא. חיי אדם טוב ורציני. יש עליות ירידות, עליות ירידות. לא, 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 לא צריך להתייאש. כשהחיים אינם מאירים לך. ועשית עבירה, ועשית שטות, לא, לא צריך להתאבד. מחר זה יסתדר. אחרי הצהריים זה יסתדר. את לא צריכה לחכות 2,000 שנה, כמו עם ישראל. לפעמים שעה, לפעמים יום, לפעמים יומיים. כל הכיתה ברוגז איתך. לא, עוד שבוע יהיו ברוגז עם אחרת. עדיף לא להיות ברוגז עם אף אחד, אבל זה לא, לא. לא לקחת ללב. אז אנחנו ענבים. אנחנו ענבים כמו ירח. אנחנו מתנסים, אנחנו ענבים כלפי הקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו לעשות, אנחנו עושים. הוא אומר לנו לקום בבוקר, קמים בבוקר. זה נורא קשה, אנחנו עושים. הוא אומר לנו לאכול קשר, אוכלים קשר, ולהתפלל ולהתפלל, וללבוש בגדים הולמים, לופגים בגדים הולמים. אנחנו לא חושבים שאנחנו מי יודע מה. כמו חטא העגל, שאנחנו נחליט לבד. מה אנחנו עושים? לא החליטים לבד. אנחנו ענבים. יש אדם הוא ענב כלפי חברו, טוב מאוד. יש אדם עוד יותר טוב. הוא ענב כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא לא מתנשא כלפי הקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא עושה. השם אמר לאברהם אבינו, לך לך, הלכתי.
קח את בנך, לקחתי. הוא לא מתווכח. מה שהשם אומר לו, הוא עושה. תגיד, נו, אם אני עושה כל מה שהשם אומר לי, אז אני סתם סמרטוט. מה, אין לי אופי? אין לי. לא, הפוך. כל מה שלא תעשי, זה לא הרבה. מה שאת עושה, כדי לעזור לקדוש ברוך הוא, זה גדול. מעשה, שאני זוכר. וארבע אנשים שנפגשו ברכבת. הם היו אנשים מאוד ממונמסים. אז הם הציגו את עצמם. אחד הראשון אמר, פרופסור קורטרמייר, חימאי. אצל מי עובד כבודו? אצל שר המלחמה. השני, דוקטור בראון, מתמטיקאי. אצל מי עובד כבודו? אצל המלכה. השלישי, פרופסור וולקנקרצר, חוקר. חוקר בארצות רחוקות. ואצל מי כבודו עובד? אצל שר החוץ. הרביעי, מה זה? אני, כן. מוישה. מוישה. טוב, מוישה. בכל זאת אומרים לו, ובשביל מי אתה עובד? אני עובד בשביל ריבונו של עולם. נבלו. הם עובדים בשביל איזה... הוא עובד בשביל ריבונו שלה. ומה אתה עושה בשביל ריבונו שלה? כשאני קם בבוקר, אני אומר מודה אני. אחר כך, אני נוטל ידיים. אחר כך, אני לובש תלית קטן. אחר כך, אני הולך להתפלל. אחר כך, אני עוזר לאמא שלי. אני עושה כל מיני דברים בשביל הקדוש ברוך הוא. כל מה שהוא מבקש, אני עושה. אני נער שליחויות שלי, שלו. הוא שולח אותי לכל מיני דברים. נו, באמת, אפשר לדמות אותם עם כל התארים והתפקידים המנופחים? למוישה הזה, הוא עובד בשביל ריבונו של עולם. הוא ירח חיוור של ריבונו של עולם. אבל של ריבונו של עולם, לא של שר המלחמה או שר המשהו. עדיף להיות עוזר קטן של אדם גדול, מאשר להיות עוזר גדול של אדם קטן. אז זה נכון, הירח, הוא חיוור, ולפעמים הוא קווה, ולפעמים הוא נחבא, ולפעמים הוא דולג, אבל הוא של השמש. כן, השמש הוא מגן, השם אלוקים. אז גם אנחנו, ירח, מי זה אנחנו? אנחנו עם ישראל. ומי במיוחד בעם ישראל? נשים, נשים. נשים הם יותר ירח מגברים. יותר. גם הגברים הם ירח. לא יודע, אני גם משתדל להיות ירח כמה שאני יכול. אבל נשים, כזה בטבע, הם יותר ירח. יותר... ענווה, יותר לא להתנפח, וזה יותר לעשות מה שריבונו שלם עושה. נשים צדקניות, בחטא העגל, בחטא המרגלים, ובחטא המתעוננים, ובחטא שכחתי עוד כמה. יותר, יותר. לכן ראש חודש זה חג של נשים. יש שעובדות, יש שלא עובדות. זה תלוי במינג. יש נשים, מה זאת אומרת, לא עובדות. אם הן לא יתעבודנה, לא יהיה מה לאכול בבית. זה לא כך. אז עובדות קצת פחות, עושות מסיבה, שרות שירים, אוכלות עוגיות, עוגיות מקמח מלא, וכן הלאה. זה יותר חג לנשים. לא חושבי שגם גברים. הם צריכים הרבה הרבה להתאמץ להיות ככה. אבל לא כל כך הצליחו. בעזרת השם, בעתיד, יצליחו. אבל נשים כבר הצליחו. לכן ראש חודש זה חג של נשים. נשים דומות לירח, וכל עם ישראל
הוא דומה לירח. אנחנו לא מתייאשים. עכשיו ברוך השם, אנחנו בארץ, השמש שלנו זורחת, אבל יש לנו גם תקופות קשות לפעמים. תקופה קשה, מלחמת יום הכיפורים, תקופה קשה. לפעמים יש איזה פיגוע חבלני כבד, כמו שהיה לפני שבוע בסיני, נכון? זה באמת, זה כמו ענן שעובר על הירח. ענן שעובר על הירח. יש לפעמים גם עננים שעוברים על השמש, אבל על השמש אורו תמיד פולח באבים. אבל הירח, יש עננים כבדים, לא רואים כלום. לא יודעים איפה הוא בכלל, הוא מוסתר לגמרי. אז לפעמים יש ענן קטן, לפעמים יש ענן גדול, וכן הלאה. כן, אתם רחל? היה צריך לומר לי שאני לא מדבר מספיק וכל. רחל, למשל, רחל אמנו, היא נורא דומה לירח. היא עשתה דבר. אני לא יודע אם אני הייתי עושה. לא יודע אם את היית עושה, רחל. זאת אומרת, היא רצה להתחתן עם יעקב אבינו. והיא ריחמה על אחותה לאה. אז היא נדחקה הצידה. 7 שנים יעקב אבינו עבד בשבילה. היא חיכתה לו 7 שנים. זה המון זמן לחכות 7 שנים להתחתן. אבל סוף סוף נגמרו 7 השנים. ואז היא ריחמה על אחותה. והיא נדחקה הצידה. ואפילו מסרה לסימנים וזוכות את הכל. זה ממש טוב לב. זה לא יאמן מה שהיא עשתה. אחר כך יעקב אבינו גם התרתן איתה. עוד שבוע. בסדר, אבל זה לא אותו דבר. אם הוא חצי שלה או לגמרי שלה. אבל היא הסכימה. אחר כך היא מתפללת לקדוש ברוך הוא. מה, אתה כועס על עם ישראל? בגלל שעבדו עבודה זרה. עבודה זרה שמתחרה בך. ואני הכנסתי את לאה לתוך ביתי. אז אתה לא יכול לרחם. אני אומר, כתוב, בסדר, בסדר. אני מרחם. כן. רחל מבכה את בניה, בסדר. בסדר. מיני קולך מבכי. ונאיך מדימה. יותר מאוחר היה עוד סיפור כזה. יונתן ודוד. יונתן הוא מבני בניה של רחל. נכון? שאול, דוד. ולאה היא, ודוד הוא מבני בניו של לאה. ויונתן ראה שדוד יותר מתאים למלוכה. הרי נוזז הצידה, ועזר לו, והציל אותו, ומילט אותו, ואביו היה צועק עליו, והיה אומר לו, טיפש, כל זמן של בן ישי חי, מלכותך לא תיקון, אבל הוא היה ענב, וזז הצידה. אחר כך, כשמת יונתן, דוד כל כך בכה, והוא אמר, נפלית אהבתך, כאהבת נשים. אז בתרגום, נכון? יש תרגום לארמית, לתנך, יקד כתוב, מה זה אהבת נשים? אהבת שתי אחיות. אתם מבינות באיזו שתי אחיות מדובר. רחל, שאהבה את לאה, לכן היא זזה הצידה. ואתה אהבת אותי, כמו שרחל אהבה את לאה. אהבת נשים, אהבת שתי אחיות, וזזת הצידה. לא הרבה אנשים יכולים לעשות מה שעשה יונתן. לא הרבה יכולות לעשות מה שעשתה רחל. זה כבר שיא הירח, שיא הענבה, ולשים את עצמו בצד, ולוותר בשביל מישהו אחר. זה מדרגה גבוהה. אבל אנחנו משתדלים ללמוד גם מרחל. לכן אומרים, רחל אמנו. היא לא רק אמנו של מי שמשבט בנימין, דואר נע מזרח בנימין. לא, היא רחל אמנו של כל עם ישראל, רחל אמנו. אנחנו משתדלים.
כמה שאפשר להיות ענבים, ענבים כלפי השם, ענבים כלפי חברינו, לעשות רצון השם. וכשיש חושך בחיים של הפרט ושל הכלל, אנחנו מתחזקים, ואנחנו יודעים שעוד מעט יבואו ימי אורה. אז שלום לכם, ושלכם חודש טוב.